כדי לפתור את הבעיה, אפשר ובקלות. עכשיו אנחנו עדיין בנושא בריאות, אני כבר חלצתי נעליים ויש לי סיבה טובה. גרביים, תוצרת הארץ, כחול לבן, אבל לא סתם גרביים. אלו גרביים מיוחדות, טכנולוגיה חדשנית שבאה לעזור לחולי הסוכרת, ואיתנו בשולחן כבר יוסף לוין, מנכ"ל חמיטק, פתרונות רפואיים מתקדמים. בוקר טוב, יוסף. בוקר טוב. אז חוץ מזה שהן מאוד נעימות, כי אני נתבקשתי לבדוק אותן כבר אתמול, ואני גורב אותן, קודם כל הן נשארות לבנות וצחות. אבל יתרה מכך, אין להן תפרים בכלל, נכון? זה בדיוק הטכנולוגיה. הטכנולוגיה פותחה בארץ, בשילוב של מהנדסי טקסטיל, רופאים אורתופדיים, אנשי ייצור וטכנולוגיה בתחום של הייצור המיוחד. אם תשים לב, יש פה שכבות שונות. אין תפר בכלל בגרב, וזה למעשה היתרון הגדול, נוסף למבנה חומרים ייחודי. למה זה כל כך חשוב שלא יהיה תפר? התפר, אנחנו ככלל, קודם כל הגוף הגדול שלנו דורך על שתי רגליים, על שתי כפות רגליים בשטח מאוד מאוד קצר, מאוד מאוד קטן. ומטבע הדברים, הרגליים לא תמיד שלמות או מושלמות. אנשים סובלים מבעיות שונות רפואיות ואחרות, כמו למשל בעיה קלאסית של זיעה, או הזעת יתר, או הזעה בכלל, בליטה של עצמות כאלה ואחרות, שפשופים, שגורמים בסופו של דבר לסבל לבן אדם. אבל כמה, אנחנו יכולים להתפנן על גרביים בלי תפרים, יש כאלו שזה עניין של בריאות, חולי הסוכרת. בדיוק. חולי סוכרת ואנשים שיש להם בעיות של זרימת דם, כי בסופו של דבר כף הרגל רחוקה מהלב, היכן שהאדם אמור להגיע. ככל שנוכל לתת מבנה טוב יותר, תפר יכול לגרום לקפצוץ, יכול לגרום לסדק ברגל מזיעה, יכול לגרום בסופו של דבר לפצע, או מה שנקרא לקיב. ואצל חולי סוכרת זה יכול גם להגיע לנמק, ובסופו של דבר עד כדי קריטה אפילו. עד כדי קריטה. הגרביים האלה הם היחידות עם תו אייל, אגודה ישראלית לסוכרת, אחר שנבדקו, אחרי שעברו את האישורים המתאימים. יש להם מגוון גדול מאוד של אישורים רפואיים תקנים. מה שימם אותי עם הגרביים האלה, אני גרבתי אותם אתמול ומאוד נהניתי מהעניין, היה לי מאוד מאוד נעים, זה שאמרת לי, את צריכה לגרוב אותם שבוע ואז להבין איזה דבר זה. מה זאת אומרת? זה גרביים שאפשר לגרוב שבוע? כשהביאו אותם אלינו פעם ראשונה, אמרתי, אני צריך לבדוק. הלכתי עם הגרב שבוע שלם, הגרב לא מריחה בכלל. זה נשמע אולי הזוי. יש בה סיבי, או יש בהם סיבי כסף, שמפרקים את החיידקים, שמפרקים את הבעיות שגורמות לריח. ולכן אפשר ללכת איתם, וללכת איתם, וללכת איתם, ולהרגיש נוח וטוב, ולשמור על כף הרגל. זה גם טוב לאנשים, אתה יודע, חולי סוכרת סיעודיים, שאין מי שיחליף להם גרביים פעמיים ביום, וישטוף להם את כפות הרגליים, יפה, בקרוב בסל הבריאות, אם אפשר. תודה רבה, יוסף. תודה לכם. פרסומות, מבזק חדשות, ואנחנו חוזרים.